הפרעה בקצב הלב היא פעילות חשמלית לא תקינה של פעימות הלב הגורמת לשינוי בקצב הלב הרגיל. ההפרעה יכולה להתבטא בקצב איטי מדי, מהיר מדי, דילוג על פעימות, או בקצב המשתנה מפעימה לפעימה. על הפרעות בקצב הלב והגורמים להן בסרטון הבא. הפרעות קצב לב הן פעילות חשמלית לא תקינה שמתרחשת בלב של חולה ומשנה את הסדר התקין של פעילות הלב. הלב הוא איבר חשמלי, מתפקד כמשאבה, מזרים דם עורקי מחומצן לאיברים בגוף, ועושה את זה על ידי פעילות חשמלית שמתחילה במצב התקין, באזור מסוים של הפרוזדור הימני שנקרא סינוס נוד. הפעילות הזאת, האות החשמלית, היא מועברת דרך מערכת הולכה לחדרים של הלב, שמגיבים לאות חשמלית על ידי התכווצות. ההפרעות קצב הן תופעה חשמלית לא תקינה, שיכולה להיות ממקור פרוזדורי, כלומר מהפרוזדורים של הלב, או מהחדרים של הלב. פעימות מוקדמות הן הפרעות קצב שכיחות, זה בעצם פעימה חשמלית שמופיעה באופן פתאומי, ומשנה את הסדר התקין של פעימות הלב לשנייה. המקור הוא בפרוזדורים של הלב, בחדרים של הלב, לרוב אין להם משמעות, יכולות לגרום לסימפטומים לעתים, תחושה של דילוג של פעימות או של קפיצה של הלב בבית החזה, אבל לרוב גם הם לא דורשות סוג של טיפול והתערבות. SVT היא הפרעת קצב פרוזדורית, שהביטוי שלה הוא קצב לב סדיר ומאוד מהיר, שיכול להגיע ל-200, ל-220 פעימות לדקה, היא בעצם ביטוי של מגלים חשמליים סגורים שנמצאים בפרוזדורים של הלב, והם יכולים לגרום לסימפטומים, לרוב הם גורמים לסימפטומים, והם דורשים גם טיפול וזיהוי וכמובן והתערבות. פרפור פרוזדורים היא הפרעת קצב פרוזדורית, שהביטוי שלה היא בעצם קצב לב מאוד מהיר ובלתי סדיר. הסיבה לכך היא פעילות חשמלית לא סדירה, מאוד מהירה בפרוזדורים של הלב, של 600 עד 900 פעימות לדקה. רוב הפעילות החשמלית הזאת נחסמת במערכת ההולכה של הלב, אבל בכל זאת הקצב לב של החולה הוא יהיה מהיר ובלתי סדיר. רפרוף פרוזדורים זו הפרעת קצב שלעיתים קרובות באה לידי ביטוי יחד עם פרפור פרוזדורים. היא בעצם ביטוי של מגל חשמלי סגור בפרוזדורים של הלב, בפרוזדור הימני או בפרוזדור השמאלי, וגם גורמת לקצב לב להיות מאוד מהיר, בסדרי גודל של 150, 160 פעימות לדקה, והיא דורשת כמובן זיהוי מהיר והתערבות. הפרעת קצב שנקראת טקיקרדיה חדרית, היא בעצם ביטוי של מגל, לרוב מגל חשמלי סגור, בשריר של החדרים של הלב, בחדר שמאל בעיקר, לעתים בחדר ימין, וזה גורם כמובן לקצב לב להיות מאוד מהיר, ולעתים גם יכולה לגרום לסימפטומים קשים, כמו עילפון, או אפילו להביא לדום לב. פרפור חדרים היא בעצם ביטוי גם של מה שנקרא דום לב, היא בעצם הפרעת קצב שהמקור שלה הוא החדרים, והקצב לב הוא מאוד מהיר, עד כדי כך מהיר שלא מאפשר ללב לתפקד כמשאבה. הלחץ דם יורד בצורה דרמטית, הזרמת דם למוח יורדת, החולה מאבד הכרה, ובלי טיפול פרפור חדרים מביא את החולה למוות. לסיכום, הפרעות קצב לב הן פעילות חשמלית לא תקינה שמתרחשת בלב של חולה. הן יכולות להיות ממקור עלייתי או ממקור חדרי. הן יכולות לגרום לסימפטומים או להיות התסמיניות לחלוטין. הסימפטומים יכולים להיות קלים, תחושה של דילוג בקצב הלב, תחושה של פעימה חסרה, או תחושה של דופק מהיר, פלפיטציות, כאבים בחזה, קוצר נשימה, אפילו פרעילפון והתעלפות. חלק מהפרעות קצב, בעיקר בחולים עם לב שהוא לא תקין כתוצאה ממחלת לב קודמת, הן יכולות להיות מסוכנות ולהביא את החולה לאובדן הכרה ואפילו למוות.